שלום לכולם. ננסה להציג את הלוגיקה לאורה פעלנו. מה בעצם היה ההיגיון שהניע אותנו? ואחר כך אני אנסה לדבר על איך הדברים התנהלו, מה באמת נעשה, ואיך כל המערכת הזאת עובדת בסוף, כשמנסים לנהל תוכנית אסטרטגית למדינה, איך בסוף כל הדברים מתחברים לכדי תוכנית פעולה, ומה באמת המקום והתפקיד של גורמים שונים, ואיך מנהלים את זה באופן מתואם. אז אני אנסה להתחיל, למה התנתקות? למה חד-צדדי? מה למדנו מזה? מה זה פותח לנו בעצם כאפשרות לעתיד? ואני, כמו שאמרתי קודם, דווקא משום שבימים האחרונים נשמעה ביקורת שמפת הדרכים היא טעות חריפה למדינת ישראל ותוכנית ההתנתקות היא שגיאה, אז אני לא נכנס לוויכוח אם צודק מי שגורס כך או צודק מי שגורס אחרת. יכול להיות שההיסטוריה תשפוט ואנחנו עוד לא מספיק רחוקים כדי לדעת, אבל אני כן אנסה לתאר את האופן שהדברים התנהלו ואיך ראינו אותם תוך כדי. באשר להיסטוריה, אתם בטח יודעים, כששאלו את מה הוא חושב על המהפכה הצרפתית, הוא אמר, מוקדם לסכם. אני מציע שניתן לעצמנו פרספקטיבה של זמן, חלק מהדברים שאנחנו אומרים היום בלעד ובביטחון רב, כולל כשאני אומר אותם, התבררו כלא נכונים, וזה בהחלט חלק מהעניין. וגם חלק מאוד תלוי באיך נתנהל הלאה, כך שדברים שנראים היום בצורה אחת יכולים להתאפס אחרת אם נפעל בצורה שונה. מה הביא אותנו להתנתקות? למה בעצם זו הייתה המדיניות? אם אני צריך לומר את זה בקיצור נמרץ, אני אומר שמדינת ישראל הגיעה למסקנה שאין לה עניין, תסלחו לי, להבליד פוראבר, והגיעה השעה ליטול יוזמה ולנסות לעצב את המציאות, גם אם זה מתחייב באופן חד צדדי. במילים פשוטות אני אטען שאנחנו כל כך הרבה יותר חזקים מבחינה צבאית, כל כך הרבה יותר חזקים מבחינה כלכלית, כל כך הרבה יותר חזקים מבחינה פוליטית, ומצאנו את עצמנו מתנהלים באופן שלא מתאים לנו, אלא הצד השני כופה עלינו. והשאלה שאני שאלתי גם את ראש הממשלה, אם אנחנו כל כך חזקים, למה בעצם המציאות היא לא זו שאנחנו רוצים? אם אנחנו יכולים לעצב אותה, גם אם זה באופן חד צדדי, אולי כדאי לעשות את זה. שלושה דברים התבררו לנו אחרי פחות או יותר 10 שנים של ניסיונות הידברות, הייתי אומר כושלים עם הפלסטינים. מה עם שלושת הלקחים, ואני אומר את זה בתמצית, ולדברים שאנחנו אומרים אותם כבר 2, 3, 4. הדבר הראשון שהתברר לנו זה שאנחנו פעלנו לאור קונספט שקרס. זה קונספט שפעלנו לאורו כ10 שנים, שהוא נבנה עם ההיגיון של אוסלו, והוא אמר ששלום יביא ביטחון. הקונספט אמר, אם בעצם נגיע להסדר שלום, לא תהיה סיבה לתקוף אותנו, לא תהיה מוטיבציה לתקוף אותנו. ובעצם כל מה שצריך לעשות זה להמשיך ולחתור להגיע להסדר שלום. ואם יש לו בדרך אירועים שהם אירועים ביטחוניים, זאת בעצם זליגה בניגוד לרצונו של ערפאת, ומה שצריך לעשות זה לחזור למסלול ולהמשיך לחתור לאותו הסדר שלום. לכשנגיע אליו, לא תהיה סיבה, ולכן ייעלם הטרור. למעשה, שלום זו הדרך הטובה ביותר להביס את הטרור. זו הייתה התפיסה, והבנו שהיא קרסה. וזה לא שלום שיביא ביטחון, אלא ביטחון תחילה. כדי לא להרחיב יותר מדי על ההיסטוריה, אני אומר, אנחנו הבנו שזה לא רק ביטחון תחילה, אלא ביטחון יאפשר בכלל תהליך שלום. עכשיו, זה לא כל כך מובן כשאנחנו באים עם הדבר הזה. אני מזכיר לכם, ראש הממשלה שרון מתחיל בדרישה של 7 ימי שקט כדי להיכנס להידברות כלשהי, והעולם לא מקבל את הדרישה הזאת כדרישת סף לגיטימית. אנחנו סיימנו במצב שהתפיסה הזאת שביטחון תחילה מקובלת על כל העולם. אני אומר את זה כי מי שאומר היום שמפת הדרכים היא משגה מוכרח להבין שמפת הדרכים זה המסמך שמבטא את הקונספט הזה ואומר, חברים, הנה לנו מפת דרכים. זה אוסף הצעדים שצריך לעשות כדי להסדיר את הסיפור הזה, את הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אבל אנחנו בשונה מן העבר, שחשבנו צריך לנוע במקביל, במסלול הביטחוני, המדיני והכלכלי, אנחנו אומרים ביטחון תחילה. שלב א' של מפת הדרכים עוסק ברפורמות ביטחוניות, איסוף נשק בלתי חוקי, מעצר אנשים, הפסקת ייצור קסם, הפסקת ההברחות וכו' וכו' וכו'. ורק אחרי שכל זה קורה והמצב הביטחוני מתייצב, או אז אפשר לנוע מדינית. אז זו הייתה מסקנה אחת חשובה ביותר. המסקנה השנייה שהייתה ברורה, זה שמערכת היחסים בינינו לבין הפלסטינים תהיה שונה מזו שהאמנו במשך 10 שנים. תראו, יצאנו לדרך באוסלו ב-93,
עם הבנה שהתהליך הזה יסתיים עם שתי ישויות עצמאיות, מדינת ישראל ומדינה פלסטינית עצמאית. אבל מערכת היחסים בין שתי הישויות הללו הייתה אמורה להיות מאוד אינטראקטיבית. 120 אלף פלסטינים באו כל יום לעבוד בישראל. עוד 80 אלף באו לעבוד באורח לא חוקי, ולא עשינו שום דבר כדי להקטין את המספר הזה. גם ישראלים רבים הלכו לשם, בואו לא נשכח את זה, ירקות, פירות, תיקון מכוניות, רפואת שיניים, קזינו. גבולות דיברנו? יהיו על המפה. כך שנדע איפה פלסטין מתחילה וישראל מסתיימת. המצאנו מושגים, מעברים נושמים, גבולות פתוחים, השפה העברית התחייתה. אנחנו מבינים היום שהדבר הזה לא יקרה. אנחנו במקום אחר. תהיה גדר, אנחנו מצד אחד, הם מצד שני. אני לא רוצה לומר שאף פלסטיני לא ייכנס, אבל המספרים שיכנסו יהיו קטנים יותר. יהיה ברור, כמו כל מדינה ריבונית, מי נכנס, לכמה זמן, אם הוא בא לעבוד בחקלאות או בבנייה, כמו כל מדינה ריבונית. זו הייתה נקודה שנייה מהותית ביותר. והנקודה השלישית עסקה במנהיגות. גם כאן עודה, יצאנו לדרך ואני לא מצביע על אחרים, הייתי בין אלה שטעו, וידענו שערפאת איננו אגוז קל לפיצוח, אבל חשבנו שהוא יספק את הסחורה. עד יולי 2000 הייתי שותף לאותו עניין, אני נהנה לראות אותך מחייך, באמת מאוזן עד אוזן, לזכותו של דן שפטן יאמר, שאמר, אתם פשוט לא מבינים, אין שום סיכוי. ולא הבנו אז שמדובר בכלל ב-state of mind. מדובר במנהיג מהפכן ש-40 שנה חי באופן שהוא לא יכול להפוך אותו. הוא לא יהפוך להיות state builder. ובמאה ה-20 אפשר לראות מעט מאוד מהפכנים שבאמת הפכו לבוני מדינה. נרו, בן גוריון, אני לא מכיר רבים כאלה. וטעינו לחשוב שכל מה שצריך זה עוד צעד קטן ועוד איזה ויתור קטן והכל יסתדר. אחרי קמפ דיוויד זה התברר. והיה לנו ברור שאין לנו פרטנר. כי רק אם תסתכלו על סוף התהליך על קמפ דיוויד, שבו הונחה הצעה אשר הוצעה והיא נדחתה על ידי ערפאת, ואחרי שגם הוטלה עליו האחריות לכך, יצא הצעתו של הנשיא דאז, קלינטון, מה שקראנו קלינטון פרמטרס, שאנחנו לא אהבנו את כולם, היא הייתה טובה מקיים דיוויד בריאה פלסטינית, אבל אחרי לבטים אנחנו אמרנו שאנחנו נקבל את הצעת קלינטון, שהייתה קיים דיוויד פלאס. ומה ערפאת אמר? לא. ואז הלכנו לטאבה, ואני מזכיר לכם, ראש הממשלה דאז, ברק, חשב שרק הסדר עם הפלסטינים יותיר אותו ראש ממשלה, והוא היה נחוש להשיג הסדר. והלכנו שם כברה דרך נוספת, בשפתי, קיים דיוויד פלאס פלאס. ומה אמר ערפאת? לא. ולכן אני אומר, השאלה לא הייתה האם מדינת ישראל מוכנה לעשות צעד נוסף. ההבנה שלנו הייתה, אין לנו פרטנר שאנחנו יכולים להגיע איתו להסכמה. המקסימום שאנחנו רואים לנגד עינינו הוא נמוך מהמינימום שערפאת מדבר עליו. לא ניתן בכלל לגשר על העניין. וכשאתם מבינים שאין לכם פרטנר, שמערכת היחסים בין הישויות הולכת להיות שונה, ושצריך ביטחון תחילה, אז במצב שעמדנו עמדה השאלה הבאה. אם לא ניתן ללכת להסדר קבע, והיה מאוד ברור אחרי יולי 2000, שלא ניתן ללכת להסדר קבע במהלך אחד, האם נכון להישאר במקום שבו אנחנו נמצאים? הורגים ונהרגים, וכמו שאני אומר, מבלידים לנצח, המצב הביטחוני ירוד, המצב הכלכלי ירוד, המורל הלאומי ירוד, אי אפשר להביא לפה שום מועצת מנהלים של ארגונים בינלאומיים, חברות מסחריות מסרבות לבוא, כנסים לא מתקיימים כאן, אפילו נבחרות כדורגל היה קשה להביא לכאן מי שמכם זוכר. ואנחנו שאלנו, האם נכון להישאר באותו מקום, או למרות שלא ניתן להגיע להסדר קבע מלא, יש מקום באמצע שהוא לא מושלם, הוא לא הסדר קבע, אבל הוא יותר טוב מהמצב הזה. והוא מקום שבו המצב הביטחוני טוב יותר, הכלכלי טוב יותר, המדיני טוב יותר. וחשבנו שלשם נכון ללכת. זו הייתה הלוגיקה. אני אטען שהלוגיקה הזו הייתה נכונה, ואני אולי אגיד מילה למה חד צדדי, ואני אנסה לבסס את הטענה שהלוגיקה הזו נכונה. לשאלה למה חד צדדי, אם אני רוצה לענות בקיצור, אני אטען שאילו ניסינו לנהל מסע ומתן עם הפלסטינים על יציאה מעזה, היינו היום לא בעיצומו, אלא בתחילתו של המסע ומתן ועדיין פרוסים שם. והיום עדיין לא היינו מחוץ לעזה. לא היה שום סיכוי להגיע איתם להסדר, לא על מה עושים ולא על איך עושים ולא באיזה לוח זמנים זה נעשה. גם אז ראינו לנגד עינינו שלוש גישות אפשריות. האחת, שחלק מהממסד הישראלי תמך בה, אמרה, לאן אתם רצים? אמרו לי, שרים בממשלה, מה אתם נותנים להם בלי תמורה? המצב יחסית השתפר,
רמת הטרור הייתה טובה יותר. מי שמכם מכיר את המספרים, ב-2002, מסתכל על כמות האירועים ב-2003, 2004, הטרור היה בירידה, לא רק בכמות האירועים, אלא גם בקטלניותו של כל אחד מהם, זאת אומרת, כמות הנפגעים בירידה. ואם המצב משתפר, מה אתם רצים? חשבנו שזו אסטרטגיה שאין לה תוחלת, בסופו של יום זה לא פתרון, אנחנו נשארים חבוקים, כמו באותו קרב, ללא מוצא. הגישה השנייה, שגם לה היו תומכים בה, סביבה הישראלית, אבל בעיקר הפלסטינים תמכו בה וחלק גדול מהאירופאים, אמרה בוא נחזור לאסטרטגיה הישנה, לתהליך הבילטרלי, למה שקראנו אז Mutual Negotiated Process. נחזור להידברות. בקיצור אני אומר על הגישה הזאת, שאם אתה חוזר על אותו סדר פעולות, אתה מגיע לאותה תוצאה. ולא הייתה שום סיבה להניח שאם ניכנס לסבב הידברות נוסף, אנחנו נסיים אותו בצורה יותר טובה. אנחנו ניסינו את זה, כולכם מכירים את השמות, מיטשל וטנט וזיני וג'ון וולף. הייתי שם אישית בכל אחד מהם, אם תרצו בשאלות, אספר לכם על פרטי הפרטים ועל הפיקנטריה ואיך מגבשים כזאת תוכנית ואיך מאשרים אותה ואיך מגיעים איתה לראש הממשלה וכו' וכו'. זה לא היה עובד. ונותרה הגישה השלישית שחשבתי אז שהיא היחידה היעילה והאפשרית, והיא בעצם ללכת במהלך חד צדדי, שבו מדינת ישראל בעצם מתחייבת, אנחנו נצא מעזה ומצפון השומרון, ללא קשר מהפלסטינים עושים או לא עושים, לא חשוב. יעשו, טוב, לא יעשו, גם טוב. זו התוכנית, זה לוח הזמנים, זו הקומיטמנט שאנחנו לוקחים. אם הם יעשו, יותר טוב. אם לא, עדיין אנחנו עושים. אבל משום שאנחנו לוקחים את הקומיטמנט הזה לבד, משום שאנחנו לוקחים את ההתחייבות הזאת באורח חד צדדי, זה מקנה לנו כמה זכויות, כמו למשל, לקבוע תוואי ביטחוני לגדר, שמבטיח בהיעדר פרטנר שאיננו נוקט בסדר הפעולות המתחייב ואיננו עושה את מה שנדרש כדי להקטין את הטרור והאלימות, אז אנחנו צריכים קו ביטחוני יותר מוצק, יותר חזק, עם התנהגות אחרת, עם פריסה צבאית אחרת, עם אורח פעילות, עם mode of operation אחר, עם מידה יותר רבה של התקפיות, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. ולקו הזה אנחנו הלכנו. הלכנו לקו שבו אנחנו באמת הנחנו התחייבות, וביצענו אותה. שואלים אותי רבים, אם בעצם הלכתם בקונספט חד צדדי, מדוע רציתם לתאים עם הפלסטינים? וזו נקודה חשובה, צריך להבין את ההבדל בין השניים. כשאני אומר שהלכנו עם תוכנית חד צדדית, המשמעות היא שאין מסע ומתן על התוכנית, על מרכיביה, על תחולתה או על לוח הזמנים שלה. אנחנו החלטנו שאנחנו פנים ארבע התנחלויות בצפון השומרון, בגדה. אם הפלסטינים היו מבקשים לעשות שבע, היינו אומרים, אין על זה מסע ומתן, אין הידברות. היו מבקשים, אל תתחילו בצפון, אולי תתחילו בדרום, אין על זה הידברות. אולי תדחו לא לעשות את זה באוגוסט, ספטמבר, תעשו בנובמבר, כל מה שאני אומר לכם היה, הם פנו. אין על זה הידברות. זו התוכנית, זה לוח הזמנים, על זה אין מסע ומתן. עכשיו, כאשר זאת התוכנית, הם רוצים לתאם את אופן הביצוע? הווה ונתאם. לא רוצים לתאם? גם אז אנחנו עושים. וככל שהיה ברור יותר שאנחנו עושים גם ללא תאום, כך התאום משתפר. ותאום התחיל באמת רק בשלבים היותר קרובים לביצוע עצמו. עכשיו נספר את כל הסיפור הזה, כי אני מנסה להגיד איך בסופו של דבר מדינה לוקחת מקו מסוים ונעה פתאום לכיוון אחר, ואיך עושים את הסוג הזה של השינוי. בואו ננסה להגיד בכמה מילים מה למדנו, מהם הלקחים מההתנתקות, גם בצד הפלסטיני וגם בצד הישראלי. וכמו שאמרתי בהתחלה, אני מציע לא לקחת את זה באיזו גישה מאוד חזקה, אנחנו קרובים לזה, חלק מהדברים עוד התפתחו, ולא הייתי אומר שאפשר היום לסכם את הלקחים או את ההשלכות האסטרטגיות של ההתנתקות, אבל אנחנו יכולים להגיד מה למדו הפלסטינים ומה למדו הישראלים. בואו נתחיל במה למדו הפלסטינים. הפלסטינים למדו שמדינת ישראל לא תבליד לנצח, ואם לא יהיה לנו פרטנר שאיתו אנחנו יכולים לנוע, אנחנו ננוע באופן חד צדדי. אבל הם למדו יותר מזה. שאם אנחנו עושים את זה בצורה מאוזנת, הגונה, אתית, מוסרית, משפטית ונכונה, אז זה לא רק שאנחנו יכולים לעשות את זה, אלא גם העולם מקבל את זה. העובדה שאנחנו מאוד חזקים ביחס אליהם מבחינה צבאית לא מאפשרת לנו להשתמש בצורה גורפת בכוח צבאי ולעשות כל מה שאנחנו רוצים. אבל אם עושים משהו שהוא סביר ומאוזן, והוא משרת את האינטרסים של שני הצדדים, הרי מה ההיגיון בהתנתקות? כשאתה יוצא החוצה, אתה בעצם לא רק משפר את מצבך, אתה משפר גם את מצבם. חופש התנועה של האנשים בעזה, לא רק חופש המסחר, תנועת אנשים, השתפר לאין ארוך. אין יותר לא מחסומים ולא חיילים ולא מתנחלים, ואלה הם דברים שהם חלמו עליהם שנים רבות. כאשר אתה שם משהו שמשרת את האינטרסים של שני הצדדים, הדבר הזה עובד.
אבל הם הבינו עוד יותר מזה. לא רק שהעולם מקבל מהלך הצדדי של מדינת ישראל, אפילו העולם הערבי, המחנה הערבי המתון מקבל, מצרים וירדן, האום, הקוורטט, האירופאים, זה לא רק האמריקאים. אבל אני חושב שהלקח החשוב ביותר שהפלסטינים למדו, הוא שאם, או לראשונה אני אומר, הם רואים את הסכסוך הישראלי-פלסטיני מתקדם, והם אינם סביב השולחן. ואם הם רוצים להיות סביב השולחן, מילים אינן מספיקות, מתחייבים מעשים. אני חושב זה לקח חשוב מאוד, והוא נצרב בתודעה הפלסטינית. והוא חשוב. בוא נראה במילה, מה למדו הישראלים? בצד הישראלי, רבים העריכו ששרון לא יפנה אף התנחלות. לא רק משום דימויו ההיסטורי, ולא רק משום שהוא אבי ההתנחלויות, ואני חושב שבוודאי בקהל כזה לא צריך להסביר, שרון נבחר לתפקיד ראש ממשלה ב-2001, ממש לא עם רעיון לפנות התנחלויות. זה ברור לכולם. עזבו את הגדה ואת הרצועה. אני טוען שהגרעין של הציונות הוא התיישבות. הקמת המדינה הזו בנויה על התיישבות. לכו בכלל לימים שערב הקמת המדינה. גבולות המדינה נקבעו על פי ההתיישבות. חומה ומגדל, כל הקיבוצים בצפון, חניתה ומצובה וכו', אלה קבעו את גבולות המדינה. האתוס של הציונות מבוסס על התיישבות. ולכן רבים בעם ישראל אמרו, בחיים אנחנו לא נפנה. ולהפתעתנו, אנחנו רואים שיש ממשלה שמוכנה לפנות. ולא רק שהממשלה מוכנה לפנות, אלא הציבור תומך בכך. מרבית הציבור תומך בכך. וזה לקח חשוב. והמערכת המשפטית מגבה את זה. ועוברים את כל בג"ץ אפשרי, והמערכת המשפטית מגבה את זה. ואולי חשוב מכל, המערכת הביצועית, כוחות הביטחון, משטרה וצבא, מבצעים את זה באורח מעורר הערכה. תזכרו, כולם דיברו על אלפי סרבנים ועל חוסר יכולת להוציא את זה לפועל. אני אומר את זה כי זה מאוד חשוב כאשר אתם מנסים להקרין קדימה מה האפשרויות שעומדות בפני הממשלה עכשיו. לפני שנה אני קובע באופן חד משמעי, לא יכולנו לקיים דיון ציבורי על רעיונות מהסוג שעומדים על סדר יומנו היום. חשבנו אז שאם רק נדבר על מה יכול לקרות בהמשך, לא נוכל להוציא לפועל אפילו את החלק שעל השולחן, את גוש קטיף או את רצועת עזה וארבע התנחלויות. בצפון. אבל אני אגיד יותר מזה. אני חושב שאלה שניסו להניע את ההתנגדות להתנתקות, הבינו שעזה היא לא הקרב האמיתי. הם ניסו ליצור בתודעה הישראלית מצב שלא יהיה דיון על שום דבר בהמשך. והם הפסידו במערכה הזאת. מכיוון שממשלה הצליחה לפעול באופן ששומר לה את כל דרגות החופש, לא אומר שהיא חייבת ללכת, אבל האפשרויות פתוחות בפניה. היא יכולה לעשות קצת, היא יכולה לעשות יותר, היא יכולה לעשות הכל, ואני חושב שזה חלק מהאופן שההתנתקות בוצעה, הוצעה לפועל. ואני ארשה לעצמי גם לטעון שאנחנו מדברים על משהו, זה לא שעם ישראל חצה מדרגה ומעטה ואילך הוא נמצא שם. אני אטען שזה חלון זמן, שאם הוא לא ינוצל, הוא יובד. אם לא ננצל את המומנטום הזה שנוצר בעקבות ההתנתקות ונקיים תוכנית, קוראים לה התכנסות ולא חשובים כרגע בדיוק פרטיה, אני אטען שאם לא נפעל בשנה, שנתיים, שלוש הקרובות, אלא רק בעוד 10, אנחנו נאבד את המומנטום הזה ונצליח להתניע אותו מחדש כמו לפני ההתנתקות הראשונה. וכדי לנסות אולי לסכם את הפתיח הזה של בעצם איך הגענו לכאן, איפה אנחנו נמצאים ו... לאן אנחנו פנינו מועדות, אני אנסה אולי להגיד מילה ככה, את הקונטור של מה האפשרויות באשר למה שהתנהל קדימה. אנחנו נסיים את תוואי הגדר עד סוף השנה, כנראה שאנחנו קצת נזלוג לשנת 2007. אבל הגדר הזאת הסתיים, היא חשובה מעין כמוה, ושוב אם אני אשאל אני אשמח להשיב, כולל במספרים עד כמה היא חיונית, ביטחונית, תורמת כל יום מצילת חיים, כל יום. הגדר הזאת הסתיים בתוואי שמותיר 76% מהמתנחלים הישראלים בשטחים, בגדה, מערבית לגדר. למי שלא לגמרי מאופס על הכיוונים כאן, אני אומר בתוך מדינת ישראל. מערבית לגדר זה אומר שהוא בעצם גישה חופשית להתחבר למדינת ישראל בלי שום תהליכים מסובכים של מעברים, בלי צורך באיזה מערכת ביטחונית אדוקה, ליווי של אוטובוסים לבתי הספר וכו' וכו'. 76% מהמתנחלים נמצאים מערבית לגדר, כאשר את זה אנחנו עושים על סדר גודל של בין 7-8% מהשטח מזרחית לקו הירוק. אני זהיר, יש כאלה שאומרים מהאדמה הפלסטינית. אני אומר מהשטח שמזרחית לקו הירוק.
באותו זמן 99.3% מהפלסטינים נמצאים מזרחית לגדר, מחוץ לגדר, עם גישה חופשית לשטחים הפלסטינים, לא חשוב אם זה ג'נין, שכם, טול כרם, רמאללה וכו'. אנחנו צריכים לתת תשובה טובה ל-0.7% פלסטינים שצריכים להיות מסוגלים לחבור לשם, יש לזה תשובות סבירות, ואם הן לא מושלמות אז הן תשופרנה לאורך הזמן. עכשיו אני אומר, בואו נתבונן רגע על אותם 24% ישראלים שמוצאים את עצמם מזרחית לגדר. אנחנו מדברים על סדר גודל של כ-63,000 איש, יש כאלה שהמספרים אצלם מגיעים עד כ-70,000, הייתי אומר שהטווח הוא איפשהו בין השניים. ואני עכשיו מחבר את זה למה שאמרתי קודם, הלקחים לציבור הישראלי מההתנתקות. והנה לנו 63,000 איש שמבינים שאותם מתנחלים, אותם מתיישבים שגרים מערבית לגדר והם חלק ממדינת ישראל, אני מדבר על חיננית, שקד, אלפי מנשה וכולי, אתם יכולים לספור, כן, גוש עציון וכן הלאה וכן הלאה, הגדר תכיל את כל המקומות הללו, הם מבינים שהאנשים הללו הם, לא חשוב, לא נתייחס, האנשים האלה הם חלק ממדינת ישראל, לא רק עכשיו אלא בעתיד הנראה לעין. אבל הם חושבים שכנראה אותן התנחלויות מבודדות שנמצאות מזרחית לגדר, הן כנראה תיאלצנה להתפנות. עכשיו, כשאני אומר שאנשים מבינים את זה, אז עכשיו אפשר לראות איזו דינמיקה מתפתחת, ואני חושב שאתם לא תראו התנתקות נוספת, וכולכם שמעתם את ראש הממשלה הקודמת, שרון אומר, לא תהיה התנתקות נוספת, לא תראו מבצע צבאי של כוחות משטרה וצבא מגיעים ומפנים אנשים מבתיהם, לא ב-2006, גם לא ב-2007, ואני אומר אפילו לא ב-2008. אבל אנחנו כן נראה דינמיקה הולכת ומתפתחת שמאפשרת תחילתה של תנועה של אנשים, ואנחנו דוגמים את האוכלוסייה הזאת, ואנחנו רואים את המספרים של כמה אנשים מוכנים להתפנות מרצון, ושארו לנפשכם שבתחילת 2007, יוצא חוק פינוי פיצוי מותאם לאנשים האלה, ואנשים יתחילו לנוע מרצונם החוצה. אף אחד לא יפנה אותם, אני לא רואה מנהלת סלע, אני לא חושב שהממשלה צריכה לחזור על הניסיון שלא הצלחנו בו, של להציע פתרונות לדיור זמני, דיור קבוע, חינוך, תעסוקה, כל אותם דברים. לא כי מנהלת סלע לא תפקדה טוב, אלא כי ממשלה לא צריכה לעסוק בזה. אבל אנחנו בעצם נציע את אותה חבילת פיצוי פיננסית, ואנשים יקבלו החלטות, יהיה להם זמן, לא בוער. זה לא הולך להיות פינוי תוך 3 או 4 שבועות. יגידו לו מה מודל הפיצוי של משפחתו, יפצו אותו על הבית ועל העסק ועל הוותק, ויבנו את זה בצורה נכונה והגונה. תזכרו, אנחנו מוצאים אנשים בניגוד לרצונם, שהלכו לשם כשהיה חשוב למדינה שתהיה שם, שהם יהיו שם, וכל אחד מאיתנו עם דעותיו, אבל הם הלכו לשם, הם מילאו שליחות חשובה, היא הסתיימה והם צריכים לחזור הביתה. וצריך לפצות אותם בצורה ראויה והגונה על השליחות שהם קימו, ואת זה יעשו. אבל עכשיו תחשבו על הדינמיקה. אתה גר ביישוב עם 20 משפחות, אני לא אתן שם של יישוב, והעשר הראשונות עזבו, ועוד 3 עזבו, ועוד 2 עזבו, ובסוף אתה נשאר 5-6 משפחות פזורות ביישוב, רמת השירותים יורדת, לסופרמרקט המקומי כבר לא כדאי לעבוד. אני חושב שהדינמיקה שתתפתח, כאשר בתוך הציבור במדינת ישראל הדבר הזה הולך וגובר, אני חושב שאנחנו נוכל לראות חלק מאוד גדול של האנשים מתפנה בהסכמה. עכשיו, אנחנו ניסינו לבנות אוסף של כלים, אני אקרא לזה, שיכולים לעודד את האוכלוסייה לצאת. אני לא אמנה את כולם מסיבות מובנות לכם, אבל זאת דוגמה של כלי, של חבילת פיצוי פיננסית. יש חבילת פיצוי אידיאולוגית. יש אוסף של כלים שתכליתם לאפשר לאנשים לנוע, ובסופו של דבר נשאר כנראה עם גרעין, מספרים קטנים של אנשים, 10,000, 15,000 איש, שזה הגרעין האידיאולוגי הדתי הקשה שלא יתפנה מרצון. ולאלה יכול להיות שיהיה צורך לעשות התנתקות מהסוג שראינו בגוש קטיף, אבל למה להתאמת עם 63,000 איש, אם אפשר להביא את זה למספר הרבה יותר קטן, כאשר כמו שאמרתי, הדינמיקה שאנחנו חושבים שתתפתח אכן מתפתחת, וגם המציאות היא כבר אחרת. אני חושב שאנחנו נעשה משהו שיהיה הרבה יותר פשוט, ומוטב להקטין את החיכוך, למזער את האימות הזה. אין שום סיבה להתלהב, להתאמת, אם אנחנו יכולים לעשות את זה בצורה יותר נבונה ואחרת. אבל הטענה שאני רוצה לטעון היא שבקדנציה הקרובה של הממשלה נוצרה הזדמנות, שניסיתי קודם להגיד למה היא לא מצב פתוח לנצח, אלא היא חלון זמן שבנוי לא רק מהמומנטום שנוצר בתוך החברה הישראלית, הוא בנוי מהרבה אלמנטים נוספים שאפשר לפרט אותם כרגע, החל מהמציאות בצד הפלסטיני,
איך אמר לי שר פלסטיני בכיר שביליתי איתו 3 שעות בממשלה הקודמת, שלא תהנה יבנות, ביליתי איתו 3 שעות לפני 3 שבועות, אמר לי, איוול, you have the best no partner you could ever choose. אז אני אומר, גם אם אני לא אהיה ציני, אז גם המציאות הפלסטינית היא אולי כזאת שנותנת לנו לגיטימציה לנוע. אמר ראש הממשלה בצדק, והוא מתכוון לדבריו, אנחנו ננסה לעבוד עם אבו מאזן, אנחנו ננסה לנוע באורח לא חד צדדי, אבל אם נראה שאין לדבר הזה תקווה, אם אין תקנה ואם אין שום מוצא, אז אנחנו נמשיך לעצב את המציאות, ניקח את גורלנו בידינו ונייצר מצב יותר טוב, גם לעם ישראל ולדעתי גם לחברה הפלסטינית, בטח לחלק שוחר השלום שבתוכה. הדבר הזה מורכב גם מהמציאות הבינלאומית, הדבר הזה מורכב לא רק מהתמיכה האמריקאית שהיא יותר חזקה, אני טוען שאנחנו יכולים לקבל גם תמיכה אירופאית, שוב תרצו אני ארחיב על הדבר הזה, ואולי אני אפתח רגע אנקדוטה של פגישה עם אירופאים שקיימתי לפני שבועיים. יש אצל האירופאים תפיסה מסורתית שאומרת, קווי 67 וסיום הכיבוש, ההתנחלויות הן דבר פסול, מעולם הם לא קיבלו. וזאת עמדתם המסורתית. והם אומרים, תראו חברים, אתם רוצים לעשות התכנסות? תעשו. זה נובע מאינטרס ישראלי, תעשו מה אתם רוצים מאיתנו. אמרתי להם, בואו נראה את הסיפור באופן הבא. וזאת תשובה עקיפה לשאלה, ואם לא, שנשאלתי מהקהל. אנחנו יכולים לעשות התכנסות קטנה. מה זה קטנה? נפנה 5 התנחלויות, כאלה שיושבות בלב אוכלוסייה פלסטינית, בעין. יוצרות חיכוך גבוה, המון ביטחון, המון יום-יום קשה. נפנה אותן. זה לא דבר בלתי חשוב, זה מייצר מציאות יותר טובה ויותר נוחה. 5. אנחנו יכולים לעשות משהו יותר גדול. נפנה 55 התנחלויות. פה כבר ממש ניצור גושים גדולים, שהצבא יוצא מתוכם, אין מחסומים, אין מתנחלים, חופש התנועה משתפר, המסחר בתוך השטח, אני מדבר בגדה, יהיה הרבה יותר טוב. זה מהלך בעל ערך רב יותר. אבל אנחנו יכולים לעשות 105 התנחלויות, את כולן, לפנות לתוואי הגדר. לכנס את כל ההתיישבות הישראלית בעצם לתוואי הגדר. סיום הכיבוש. פלסטין יוכל לעלות על הרכב בג'נין ולנסוע עד חברון, לא יראה ישראלי, לא יראה מחסום, לא יראה צ'ק פוינט, לא יראה חייל, לא יראה כלום. עכשיו תגידו, אם לכם יש הבדל, אם חשוב, ככל שתהיה לנו תמיכה יותר חזקה, נוכל ללכת יותר רחוק. עכשיו, תמיכה זה לא הכרה בגבולות בינלאומיים, אני מציע לא להיות נאיבי. מי שחושב שנקבל הכרה בגבולות בינלאומיים על יסוד מהלך חד צדדי, לפי דעתי איננו מכיר את המערכת הבינלאומית, או איננו מבין אותה. אבל האם אפשר להגיע לנוסחאות אחרות, ואני יכול לספר לכם כאן, שביליתי הרבה שעות עם היועץ המשפטי של ה-State Department בעבר, לנסות לנסח נוסחאות אחרות, כמו אנחנו רואים בתוואי הגדר, Defensible Borders. אתם לא רוצים את המילה Borders? Defensible Line. וצעד גדול לקראת מילוי החלטה 242. אני אטען שיש הרבה נוסחאות שהן יכולות לתת מעמד טוב למצב הביניים הזה, עד אשר נבשיל להסדר קבע. אני לא חושב שאנחנו מבשילים להסדר קבע כל כך מהר, ואני לא רואה סיבה, עד אשר ייווצרו התנאים להסדר קבע, לחכות במצב הנוכחי, עם חיכוך גבוה, עם מציאות ביטחונית כזאת, עם מציאות כלכלית כזאת, עם היקף אלימות כל כך גבוה, טרור מצידם, תגובה מצידנו, וחוזר חלילה.